של הצילום הוא נותן, קודם כל זה משימה לבית. פה באמת מקבלים איזושהי משימה שיש לה המשכיות, אתה מגיע הביתה עם המצלמה, מתחיל לחשוב כמו שאמרתי, חושב, מגלגל את הרעיון, לפעמים הולכים החוצה, יוצאים לאיזשהו טיול עם המצלמה, בכוונה לבצע את המשימה. לא תמיד זה נשאר בתחומי הבית. התמונות מראות שההורים שיתפו פעולה, עבדו ביחד. כשהילדים מגיעים לגן עם המצלמה, אנחנו מוצאים את הזמן, ואני מתיישבת עם ילד, כל פעם עם ילד שמגיע עם המצלמה, ואנחנו מתבוננים בכל התמונות. הוא צריך לבחור בהתאם לתערוכה, אם התערוכה שלנו מצידה שתי תמונות, צריך לבחור שתי תמונות שהכי מוצאת חן בעיניו ממה שהוא צילם, הכי רוצה להביא אותם לגן, הוא מספר עליהם במליאה לילדים, מה הוא צילם, למה הוא צילם, והתערוכה נמצאת בגן, ההורים באים, מסתכלים, מתבוננים, ושמחים מאוד לראות שגם הגן, גם הבית נכנס לגן. אנחנו צריכים שתי תמונות, בתערוכה אנחנו תולים שתי תמונות, של צורה דומה. כשאנחנו מתבוננים בתמונות, הילדים מספרים גם על הרגשות שלהם, מה הם אהבו, למה הם צילמו את זה, מה הייתה המטרה שלהם בצילום. מספרים על פינות בבית, על המקומות שהם אוהבים בבית שלהם, על מפגשים עם ההורים, על יציאה מחוץ לבית. הם מביאים את הרגש שלהם לתוך הגן בעצם, מתוך הבית. בהחלט יש פה איזושהי פעילות מסביב לעניין שהיא מאוד מאוד יצירתית ומענה גם לילדים וגם לנו כהורים. בדיוק נזכרתי בדרך באיזשהו אירוע, אם לא טועה זה הברית של אחיו הקטן, שככה כולנו היינו קצת בהתרגשות וסוג של מתח. בדיעבד נתנו לו את המצלמה שככה יעביר את הזמן, וגילינו שהוא היה הצלם של האירוע. מאוד נחמד היה, כי באמת לא היה לנו כמעט שום צילומים, והוא דאג לצלם את כל ה... גם דברים חשובים, לא את החיתוך עצמו, אבל ככה פנים של כל האנשים והמכרים והדודים, וזה היה מאוד נחמד. הילד מביא את המצלמה הביתה. זה סוג של חפץ מעבר הפוך. במקום להביא את המצלמה, את הצעצוע לגן, הם מביאים את המצלמה הביתה. הם חווים איזושהי חוויה, המצלמה חוזרת חזרה מלא בחוויות שהן התמונות. זה מחזק את הקשר כל כך עמוק בין הבית לגן, כשהשחקן הראשי זה הילד. מה שקורה גם שלפעמים בינינו כהורים, זאת אומרת המשימות הם הרי אותן משימות לכל ילד בתורו, אז אפילו ההורים לא תמיד ככה, יש להם מיד רעיונות וזה תמיד לפעמים אפשר להתייעץ עם הורים אחרים, אוקיי, מה אתם עשיתם? האם הצליח לכם? לא הצליח לכם?